אוקיי, שלום לכולם. אהבה, חיים מלאי אהבה. מהי אהבה בכלל? למה היא כל כך חשובה? איך נראים חיים בלי אהבה? איך נראים חיים מלאי אהבה? איך נראית זוגיות בלי אהבה? איך נראית זוגיות מלאת אהבה? מה קורה כשאהבה נחלשת או מתנדפת? האם אפשר לעורר אותה? ואם אפשר לעורר אותה, איך מעוררים אותה? מה ההבדל בין אהבה לבין יצר? בין אהבה... לבין משיכה גופנית ועוד שאלות רבות ותשובות רבות בנוגע לאהבה כמה זמן, יכולה לה... כמה זמן יכולה להחזיק האהבה, לאיזה גיל באיזה גיל מדובר האהבה, 12 עצות, תובנות שיכולות לשנות לנו את חיי האהבה, בכלל. צריך לא להאמין לאף אחד שאומר שהאהבה היא לא מספיק חשובה. מי שנכנס לתורת הנפש היהודית, לספרות החסידות והקבלה, ימצא אלפי, עשרות אלפי, אזכורים, ביאורים, התמודדויות עם נושא האהבה, כי האהבה כל כך חשובה. למה האהבה כל כך חשובה בחיים שלנו? אולי נתחיל בזה, בלהבהיר מהי היא אהבה, לפני העצות שאנחנו רוצים לתת, העצות והתובנות המעשיות. למה אהבה כל כך חשובה? לפעמים אפשר להבין מונח מסוים, מושג על ידי המצב ההופכי לו, על ידי הבחינה השלילית שלו, על ידי היעדר האהבה. ואני לא מדבר על כעס או שנאה, אני מדבר על היעדר האהבה. מה קורה בהיעדר אהבה? את הדוגמה שהשתמשנו בה. יכול, יכולה להיות זוגיות שבה התקשורת נהדרת, שבה חלוקת תפקידים נהדרת, מדברים יפה אחד לשני, מה מכן לעשות, מה לא לעשות, הכל מסתדר, אבל כשאין אהבה, אין מה שיחבר את בני הזוג אחד לשני, אין מה שידחוף את בני הזוג האחד אל השני. זאת אומרת, כשאין אהבה, יש ריחוק, יש חוסר רצון להידבק. מה האהבה יוצרת? אהבה יוצרת קירוב, זאת אומרת אהבה היא רגש, זאת אומרת רגש זה כוח בנפש שכל המהות שלו היא לדחוף אותי ולקרב אותי אל הזולת וכתוצאה מכך כתוצאה מהרצון שלי להיות אחד עם הזולת ומחובר לזולת היא מעוררת בי רצון לעשות חסדים, לעשות טוב לזולת, זאת אומרת אהבה היא כוח בנפש שלי, כוח שבא מהנפש, מתלבש בגוף, דוחף אותי כדי להתקרב אל הזולת להתקרב אל בן הזוג, או לקרב אותו אליי, וכדולדה מכך, כדולדה מהרצון שלי לקרב אותו אליי, אני רוצה גם לעשות לו חסד. לא רק לעשות לו חסד, אלא שיהיה לו ממש טוב. זה יכול להיות לא, זה יכול להיות לה, לא, זה יכול להיות כל מושא אהבה. זאת אומרת, אהבה מקפלת בתוכה את החסד. לפעמים גם ככוח מניע, אני רוצה לעשות טוב למישהו, אז אני רוצה להידבק אליו. אבל אהבה מבטאת את היכולת של האדם לצאת מעצמו ולהידבק. בבן זוג. אנחנו מדברים כרגע בסרטון הזה בעיקר באהבה זוגית. בלי אהבה אין לי רצון להידבק. אנחנו יכולים לנהל חיים משותפים נפלאים ביחד. ממש לגדל ילדים, חלוקת עבודה נהדרת, אבל אין לנו רצון להיות אחד. אהבה היא זאת שדוחפת ויוצרת את הרצון להיות אחד. היא זאת שדוחפת במעשה לצאת מעצמי ולרצות להיות אחד עם בת הזוג שלי או עם בן הזוג שלי. ולכן אהבה כל כך חשובה, כי בלי אהבה החיים... טפלים. ולמה הם טפלים? כי אחת המהויות, התבואות בטבע האנושי, זה הרצון לאחדות, להידבקות. יש עוד תנועות בנפש, שקשורות דווקא בריחוק ובנסיגה, אבל אחת התנועות המרכזיות זה הרצון להידבק, הרצון להיות אחד. אני רוצה להיות עם חברה, אני רוצה להיות אחד עם אשתי, זו הסיבה שבגללה אני מתחתן. אני לא מתחתן בגלל תועלות, כי אני רוצה להיות אחד איתה, להידבק בה, אני רוצה לאהוב. וחיים נטולי אהבה זה חיים נטולי קרבה, נטולי דבקות. אני לא רוצה לקרב מישהו לחיים שלי ואני לא רוצה להתקרב לחיים שלו. זאת אומרת, אני רוצה ליצור הפרדה. בואו ניצור איזה נקודות מסוימות בודדות שבהן יש לנו אהבה מתגלה או בהם יש איזו קרבה מתגלה. וככל שיש פחות אהבה בחיים, יש פחות שוקה לחיים. יש פחות התעוררות מהחיים. יש פחות דבקות בחיים. ולכן אהבה כל כך חשובה. חיים בלי אהבה, חיים נוראים. והמטרה היא... הבעיה הגדולה היא שלפעמים אהבה מתעוררת בצורה לא מתוקנת. אהבה לא מתוקנת יכולה להיות גם מאכזבת, גם להוליך אותנו שולל, לא אמיתית, לעורר רגשות לא רצויים, ובמקום לקרב ליצור בדיוק ההפך, היא יוצרת איזשהו סוג של אילוזיה, אשליה של קרבה, אבל היא לא באמת קרבה. ולכן צריך מאוד להיזהר מאהבה לא מתוקנת ולחפש לעורר את האהבה המתוקנת. לפני שאנחנו... ממשיכים ומבארים איך מעוררים אהבה מתוקנת במציאות שלנו, איך מעוררים אהבה מתוקנת בחיים שלנו, אני מזכיר, להירשם לערוץ התבוננות, זה חשוב לנו מאוד שאתם נרשמים לערוץ, פה בפעמון למטה, לסמן לייק ולשתף, כמובן, תמיד חשוב אם עדיין לא נרשמתם, ויש את קבוצות הוואטסאפ שאנחנו מעדכנים בהם, גם על פעילות וגם על התבוננות יומית, מוזמנים מאוד להצטרף, יש לינק תמיד למטה או למטה בכל מיני מקומות, קדימה. 12 עצות, כיצד? לעורר את אהבה ולחיות חיים מלאי אהבה. נקודה ראשונה היא לייצר הבחנה בין אהבה מתוקנת לאהבה לא מתוקנת. וההבחנה הזאת היא יחסית פשוטה. באהבה לא מתוקנת הדגש הוא עליי, מה אני מקבל מפה, מי יפה לי, את מי אני מלטף, מה אני, איך, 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 איך מתייחסים אליי. באהבה לא מתוקנת הדגש הוא על האוהב. למה? כי באהבה לא מתוקנת הרגש, לא מתגלה בצורה נכונה, הוא לא מתקלל עם רגשות אחרים, הוא כל כך דומיננטי בנפש. ולכן אפשר לראות אפילו צעירים ומבוגרים שמתאהבים, באהבה לא מתוקנת באיזה דמות וירטואלית, הם אפילו לא מכירים את מי שהם אוהבים. באהבה לא מתוקנת מושא אהבה הרבה פחות חשוב. לכאורה אני אוהב אותה, לכאורה יש אותה אני רוצה, אבל, אבל אני לא מכיר אותה בכלל, זה לא באמת אהבה, זה אהבה שלי, זה רצון לגלות בתוכי איזה... כוח מסוים בנפש, אבל זה לא באמת שאני אוהב אותה. ולכן היא אהבה מאוד לא מתוקנת. אהבה מתוקנת, כדי לקרב, השאלה היא, מה אני מקדיש? מה אני נותן? כשאם אני אוהב, הרי אני רוצה לעשות חסד. והרבה פעמים הנתינה המרכזית היא דווקא היראה, הנסיגה, היכולת להקשיב למישהו. אני אוהב מישהו, אני יכול רגע להקשיב לו. אני, אני אוהב מישהו, אני רוצה לא למעט מדמותו. אלא לאפשר לו מקום. זאת אומרת, אהבה לא מתוקנת, היא עוצמתית מדי, היא הרבה פעמים סביב האוהב עצמו, הוא לא בהכרח רואה את מושא האהבה, ויש, באופן מובנה בכלל, יש משהו שחסר באהבה, כי אהבה מבטאת השתוקקות, כמיהה, כיסופים. כשאני נחשף למשהו, הוא רחוק ממני. חסר משהו מסוים, ואני רוצה להשלים את הפער הזה. וכשאהבה לא מתוקנת מתגלה, אז זה בכלל כאילו, המשהו הזה הוא אפילו לא אמיתי, אני לא באמת משתוקק לדבר עצמו, אני רק משתוקק לגלות את הכוח בנפש שלי, את כוח האהבה בתוכי. זאת אומרת, פחות חשוב לי מהאדם שאני אוהב, יותר חשוב לי מעצמי, ואז הרגשות לא מתגלים בצורה נכונה, כי זה הכל סביב עצמי. ולכן צריך מאוד להיזהר שההשתקקות היא לא, והאהבה היא לא למה אני צריך, אלא האם אני רואה את מושא האהבה, ורואים את זה באופן מאוד בולט. שאנשים שאומרים שהם אוהבים את בני או בנות הזוג שלהם, הם לא באמת רואים את בני או בנות הזוג שלהם. הם לא באמת מעניינים אותם את בני או בנות הזוג שלהם. הם בקלות יכולים להמעיט מדמותם, או לפגוע בהם, או להקטין אותם, כי הם לא באמת חשובים עבורם. מה חשוב עבורם זה כוח האהבה בנפש שלו. ולכן הוא יכול במצבים קיצוניים להתנהג בצורה כל כך לא רצויה, וכאילו להגיד אני אוהב. זה לא אהבה אמיתית, זו אהבה לא מתוקנת. והתולדה שלה היא פגיעה הרבה פעמים בבן או בת הזוג. נקודה ראשונה זה להבחין בין אהבה מתוקנת לאהבה לא מתוקנת. נקבנו מצבים קצת קיצוניים לפעמים, אבל גם בחיי היום-יום. באהבה מתוקנת אני שואל, מה בן הזוג שלי רוצה? זה מוביל אותנו לנקודה השנייה. אני אוהב אותו, אני רוצה לעשות איתו חסד. או, או מה בת הזוג שלי צריכה? מה היא צריכה ממני? אהבה בכלל דורשת לבוש. כלי לאור. האור זה האור הרגש שבנפש. ואני רוצה לגלות את האור הזה, זה הנקודה השנייה שממשיכה את הראשונה. אם הראשונה להבחין בין אהבה מתוקנת ללא מתוקנת, נקודה השנייה אומרת שאהבה חייבת לבוש, כלי לאור. מה הם כלים לאור? מעשים של אהבה, דיבורים של אהבה, מחשבות של אהבה. בלי לבושים, אני לא באמת מבטא את הכוח הזה בנפש, את האהבה, ולכן אהבה לא יכולה להחזיק לאורך זמן. היא חייבת משהו להיאחז בה. היא חייבת כלי שיצמצם את האור הגדול. אני מאוד אוהבת אשתי. איך דיברת אליי היום בבוקר? אני מאוד אוהבת... מה קנית? איפה המחשבות שלך? אתה מרשה להם לשוטט. רגע, אהבה אמיתית צריכה שילבישו אותה בלבושים נכונים, לבושים של דיבורים, מחשבות ומעשים. אני, אנחנו רצים פה על 12 העצות הללו, צריך להרחיב ביניהם, אבל כל אחד מבין מה הם דיבורים של אהבה ומה הם דיבורים של הפך אהבה. כל אחד מבין מהם מה מחשבות של אהבה ומהם מחשבות של הפך אהבה. יותר מזה, זה לא רק שהלבושים מבטאים את הכוח שלי בנפש וגורמים לכוח הזה להת... להתגלות בצורה נכונה, הרמונית, מתוקנת, אלא שהלבושים עצמם, או כשאני מדבר דברי אהבה, מה אני עושה? אני מעורר יותר את האהבה בתוכי. כשאני אומר למישהו מאמי, אז הוא הופך להיות בעיניי מאמי. כשאני אומר דברים של אהבה, כשאני חושב מחשבות של אהבה, אני מתקרב אליו או אליה יותר. כשאני אה, מתנהג בצורה של אהבה, זה גם מחייב אותי. זאת אומרת, הלבוש החיצוני מעורר את הכוח הפנימי. נקודה ראשונה הייתה הפרדה בין אהבה מתוקנת לאהבה לא מתוקנת, וצריך ממש להוריד לנו את זה למטה. מתי אני אוהב? כי זה הכל סביבי. אני אוהב כי את נוחה לי, כי את נותנת לי, כי את יפה בעיניי, כי אני מקבל ממך. לבין אהבה מתוקנת, שבה אני אוהב, כי אני רואה את המעלות שלך, את האיכויות שלך, את מה שיש לך לתת לעולם, כי אני אוהב את האופן שבו את מדברת וכולי וכולי וכולי. השלב השני, אמרנו, ליצור כלים לבושים לאהבה ולהרבות בהם. כשאני מעורר כלים לאהבה, אני בעצם, אהבה מתגלה בתוך העולם. היא לא יכולה להישאר רק איזה משהו כללי וגבוה. והלבושים, אמרנו, גם בעצמם, מעוררים את, הא... את האהבה. נקודה שלישית, עצה שלישית, תובנה שלישית שקשורה לאהבה, להבחין בין משיכה ואפילו יצר ודחף לבין אהבה. משיכה ויצר ודחף הם מצד הגוף. הם נועדו לשרת את האהבה ולא להפך. זאת אומרת, לפתוח לי פתח לאהבה ראשונה, לפתוח לי פתח להיכרות, לפתוח לי פתח להידבקות ראשונית. אבל הם לא תחליף לאהבה, הם כוח הרבה יותר, השורש של הכוח של משיכה הוא מאוד גבוה. אבל הגילוי שלו הוא מאוד נמוך. ולכן, משיכה בלי אהבה זה כאילו לקחת התנהגות חיצונית ולהפריד אותה מהפנימיות שלי. כל המטרה באהבה היא ליצור דבקות ואחדות. ואם הפרדתי את ההנהגה החיצונית מהפנימיות שלי, יצרתי בדיוק ההפך מהמטרה של אהבה. זאת אומרת, יצר, כשיש לי יצר, אם אנחנו חוזרים לאהבה מתוקנת ולא מתוקנת, אני ממש צריך משהו, זה לא בהכרח קשור למושא האהבה. יש לי משיכה. אנחנו רואים את זה בפועל, כשאדם נוהג, פוגע במישהו אחר, בדברים שקשורים ל, ל, ליצר, מה, מה הוא עושה? הרי זה לא מעניין לו בכלל הקורבן שלו, הוא לא רואה אותו. כש, כשזה מורה מבוגרת, או כש... לא, קשה לי מאוד עם הדוגמאות, אבל כל דוגמה של משהו שהוא לא מתוקן, זה לא בכלל מעניין אותך באמת מהקורבן שלך, מעניין אותך לספק את היצרים שלך, ואת המשיכות שהן לא אמיתיות, ולכן אתה לא באמת... או את לא באמת, רואה את מושא האהבה, אני לא באמת אוהב אותו, אני אוהב את עצמי. וכשאני מבדיל בין משיכה לאהבה, לא, לא אמרתי שלא צריך משיכה. משיכה היא כלי מאוד חשוב, אבל משיכה היא דבר שאנחנו יודעים לעורר, יודעים לנווט אותו. המשיכה לא יכולה להיות זאת שמנהלת אותי. אני צריך לנהל אותה. לא יכולה להיות זאת שמגדירה לי לאן אני הולך ואיך אני בונה את הקשר שלי. להפך, אני, זאת, אני זה שמגדיר את המשיכה, מעורר אותה, מלבה אותה באמצעות האהבה. ולכן, כשמישהו יש לו יצר מאוד גדול, או משיכה מאוד גדולה, זה לא בהכרח שהוא אוהב. לא בהכרח אהבה. ואנחנו רואים את זה, שוב, בדוגמה של התאהבות וירטואלית, באיזה דמות פייסבוקי, דמות אינסטגרמי, דמות כזאת או אחרת, לא באמת אוהב את מי שמאחור, אתה לא מכיר את המאפיינים שלו, את הכוחות שלו, את האיכולות שלו, מי הוא בכלל, אתה לא באמת אוהב אותו. הבדלה בין משיכה לבין אהבה, ושימוש הפוך, המשיכה נועדה לשרת את האהבה. היצר נועד לשרת את האהבה, ולא להפך. לא האהבה נועדה לשרת את היצר. נקודה רביעית. אנחנו לאט לאט, את הנקודות יתלבשו לנו יחד, ויתקללו לנו יחד, ויהיה לנו תמונה של איך מעוררים את האהבה. נקודה רביעית, אהבה היא דבר מאוד נזיל, משתנה, היא כוח רגש. הוא פעם מהיר, פעם לא מהיר. אני יכול מאוד לאהוב, ואחרי זה פתאום פחות לאהוב. מה זה אמור להגיד לי? זה אמור להרגיע כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו רואים שאהבה לפעמים מתגלה... לצד רגשות אחרים, רגע אחד אהבתי, ברגע אחר אני כועס, לא רוצה להיות כאן. זה אמור להגיד לנו, התחלנו להגיד. מה זה אמור להגיד לנו? זה אמור להגיד לנו שגם אם אהבה נחלשה, או נעלמה, או לא קיימת, לא להתייאש ממנה. אפשר, זה רגש. רגש, הוא מתגלה בצורה משתנה, בעוצמות משתנות, במידה משתנה. לכן, גם אם אין לי כרגע אהבה, זה בידיים שלי לעורר אותה. אהבה היא לא או שיש אהבה או שאין אהבה. אהבה היא, יש לנו אפשרות לשנות את המוד של אהבה. תכף נראה איך. במה תלויה אהבה? זו הנקודה החמישית שלנו. במה התובנה החמישית שקשורה לזה שאני יכול לשנות את מידת האהבה שלי. במה תלויה אהבה? מה, מה, מה מעורר אותה? מה חונק אותה? אהבה תלויה ברצון שלי לאהוב. הרצון שלי לאהוב הוא בסוף זה שישפיע גם על המשיכה שלי. הרצון שלי לאהוב הוא גם זה שישפיע על הרצון שלי לעשות חסד. הרצון הוא כוח יותר גבוה בנפש מאשר אהבה. זאת אומרת, הוא מפעיל את האהבה, הוא מכוון אותה. אהבה היא המנוע, הרצון מכוון את המנוע. אוקיי, בואו נתקדם לשאלה קצת יותר אה, פנימית. אז במה תלוי הרצון? <laughs> כי אני רוצה לאור את האהבה, במה תלוי הרצון? בשני דברים הרצון תלוי. שתי אפשרויות, אני אעשה את זה בקצרה, כדי שנתפוס את התמונה כולה. בשני דברים תלוי הרצון. אחד, בהחלטה שלי. ברגע שהחלטתי שאני רוצה לאהוב, החלטה הסכמית עמוקה בנפש, החלטתי שאני רוצה לאהוב, זה כבר יהיה לי הרבה יותר קל. החלטה טוטאלית, חד משמעית. בהיעדר ההחלטה שאני רוצה פה לאהוב, תלכו למטפל אלפיים פעם, ותעבדו על כל הבעיות התקשורתיות שלכם, וזה לא יפתור שום דבר, כי אתם לא רוצים לאהוב. <laughs> לא יהיה פה שום פתרון לאהבה. אתם לא באמת רוצים לאהוב. בלי להחליט שאני רוצה לאהוב, ואני רוצה לעורר פה את האהבה. לא יקרה שום דבר. נקודה שנייה, חשובה ומשמעותית ששווה שיחה בפני עצמה, רצון תלוי בתענוג. זאת אומרת, כדי שתתגלה אהבה אני צריך רצון. כדי שתתגלה הרצון אני צריך או החלטה, תקיפה או תענוג. תענוג זה גילוי של כוח מאוד עצמי בנפש, מאוד גבוה בנפש, שאומר לי, יש לי פה גילוי תענוג, אני רוצה להיות פה, ולכן אני רוצה לגלות את כוח האהבה בנפש. בלי גילוי של תענוג בקשר, קשה לראות אהבה שמחזיקה לאורך זמן. אהבה תלויה ברצון והרצון תלוי בתענוג או בהחלטה. דיברנו קצת על החלטה שאני רוצה לאהוב, אבל ממד נוסף של הרצון הוא, הוא תענוג. אם אין לי תענוג בקשר, והתענוג מתגלה בכל ההיבטים בקשר. הפיזיים, הרוחניים, השהות המשותפת, צריך לעבוד על תענוג, צריך ללמוד לעורר אותו. צריך ללמוד לעורר אותו בצורה לא מורכבת, שהוא לא תלוי רק בחופשים ובב... ובבילויים שלנו, ש... שבחיי היומיום, בשגרה, מתגלה התענוג. הוא כל כך חשוב. בלי גילוי תענוג, קשה לראות אהבה, חיים מלאי אהבה לאורך זמן. טוב, עכשיו, זה, זה... הבעיה עם שיחות כאלה, שיש שאלה על שאלה, ואנחנו רוצים להיות תחומים בזמן, פחות או יותר. איך מגלים תענוג? טוב, זו שאלה שענינו עליה בכמה סרטונים בערוץ הזה, אבל בקצרה, תענוג אני מתגלה, כשאני לא מחובר לדברים החיצוניים רק, אני מחובר לעצם הדבר, לנקודה הפנימית, לקשר העצמי שלנו, לרצון שלנו להיות ביחד. כשאני לא מחובר לתועלות, או, או, או למה אני מקבל, כשאני מגיע לנקודה מאוד פנימית בנפש. לכן, התענוג הגבוה ביותר מתגלה במקום שאין בו שום דבר, בחדר הסגור, במקומות הכי... שאין בהם עוד משהו. לכן תענוג הוא גילוי של עצמיות, נקודה מאוד פנימית בנפש. נרחיב בהזדמנות על גילוי התענוג, אני רוצה להישאר עם אהבה כדי לא לברוח לעוד לא כוחות בנפש, אבל אמרנו, הנקודה הזאת החמישית שלנו, שאהבה היא נזילה. אהבה משתנה. אהבה מתעוררת ופוחתת לאט-לאט. צריך להכיר את זה. עצם ההיכרות תגרום לי לא להיות מבוהל, לא לצאת מהגדרים כשאהבה מתגלה, מצד שני, לא להיות מבוהל כשאהבה חסרה. לדעת שאני יכול לעבוד על זה, חייב לעבוד על זה. כי אם אני לא עובד על זה לאורך זמן, בהיעדר אהבה, הריחוק משתלט. וכשיש ריחוק, לכו אחרי זה, ככל שהוא גדל ועובר איזה נקודת אל חזור, לכו אחרי זה, ת, ת, תקפצו מעל הפער. בואו אחרי זה, זה הרבה יותר קשה, לכן כל הזמן חשוב לא לשמור, חשוב לשמור, לא, לא לתת לריחוק לגדול, ולכן חשוב, מריבות, חיכוכים, לא מדברים. המשימה הגדולה היא לא להימנע ממריבה. אוקיי, אני לא מכיר מישהו שלא רב, אין כזה דבר שלא לריב, אין כזה דבר להשתלט על ה... יש דבר שכמה שיותר מהר אני חוזר מהמריבה לאהבה. כמה שיותר מהר, כמה שיותר מהר זה לא נשאר עם ריחוק, לא מפנה גב. בשביל זה צריך להתגבר על הרבה, אני. הרבה ישות, כמה שיותר מהר אני חוזר לחיבור, כמה שיותר מהר, ככל שהזמן בין המריבה לבין ההשלמה הוא פחות, ככה הסיכוי של חיים מלאי אהבה לאורך זמן, ככה הסיכוי של למנוע ריחוק שילך ויצטבר לאורך זמן ויעלם לזוגיות הוא גדול יותר. זאת אומרת, המבחן הגדול בקשר הזוגי הוא לא אם הצלחנו להימנע ממריבה, זה אולי לצדיקים, אני לא כל כך מכיר אותם, אלא כמה מהר השתלטנו והתגברנו. על המריבה שנוצרה מאיזה רגש לא רצוי אצלי, מאיזה, מאיזה משהו שלא קיבלתי כמו שצריך, מאיזה חוסר שביעות רצון, כמה מהר התגברתי על זה. חשבתי שלא מבינים אותי, ציפיתי שייתנו לי משהו מסוים, כמה מהר התגברתי על זה, והצלחתי לעבור למוד, למצב שבו אני חוזר לאהוב, חוזר לרצות לתת, חוזר רוצה לרצות להיות דבק, וזה תמיד קשור, זה הבעיה עם אהבה לא מתוקנת. כי ברגע שיש מרחק אמיתי בין... מתחיל להיווצר בבני זוג, אז הכל סביבי, אז זה... קשה לי מאוד להשלים, קשה לי מאוד לחזור ל... לחיבור אמיתי, זה קשה מאוד, למה? כי אנחנו כבר, כבר נוצר gap, נוצר ריחוק כזה גדול, והכל היה סביבי, אז לא באמת ראיתי את האיכויות שלך, לא באמת ראיתי מי את, לא באמת אהבתי אותך. ובאהבה מתוקנת, כשזה לא סביבי, כשאני רק רוצה להידבק במשהו, יותר קל לי להתגבר על האישות שלי, ולחזור למצב של קרבה. מה מזין את האהבה? מה, מה היא אוכלת? אהבה תלויה בדעת. מה זה בדעת? אהבה תלויה בהיכרות שלי את בן הזוג. בלי פרטים, בלי הבנת בן הזוג. רגע, ופה חייבים פרומו קטן. שמתם לב שאתמול יצא הספר לפרוץ את גבולות האישיות. ואם אתם רוצים להכיר בני זוג, רוצים להכיר את האישיות שלכם ושלהם, התורה השלמה של שנים ארוכות, בעיקר בשלוש שנים האחרונות, פה התכנסה לתוך ספר. יסודות תורת הנפש ביהדות, ממש בימים הקרובים בכל חנויות הספרים, אל תוותרו ותספרו לי אחרי שקראתם מה אתם חושבים. אבל אהבה תלויה בהיכרות שלי את האישיות, את בן הזוג, את, את, לפי גובה ההתבוננות ככה אהבה. אהבה אמרנו, אהבה שהיא משיכה שהיא רק אני אני לא צריך להכיר אף אחד, לא צריך לראות אותה בכלל, לא צריך לדעת מי, להפך, ככל שאני יותר יודע מי, יותר יורד לפרטים, יותר מכיר את האישיות, יותר מכיר את המריבות, את הקשיים הפנימיים, את ההתמודדויות שלה עם עצמה, ולהפך, אני פחות אוהב. הזמן, הזמן מסתיר פה את האהבה, מפחית אותה, מחליש אותה. הפוך, ככל שאהבה מתוקנת, ההתבוננות, ההיכרות, יוצרת דבקות גדולה יותר, יוצרת חיבור גדול יותר, ולכן, הרבה פעמים ביחסים, אנחנו מדברים small talk וכל הזמן, לאו לא דווקא דברים פרקטיים. למה? בשביל היחסים עצמם, כדי לתחזק את האהבה. כדי לתחזק את האהבה, כי היא נוצרת רגע, אני רוצה לדעת כל פרט בחיים שלך. מה עשית, מה אכלת בבוקר, עם מי דיברת? רוצה לדעת הכל עליך, מה עשית. ואתם רואים זוגות שלאורך זמן, אחרי 20-30 שנה, עדיין יש בהם אהבה חזקה, יורדים לפרטים. גם אם הם לא יעילים, למה הם יורדים לפרטים? כי העניין הוא היחסים, העניין הוא הקשר, העניין הוא להקשיב אחד לשנייה ולהתחבר. אני רוצה לקרב אותך לחיים שלי, לדבוק בך, ושאת תדבקי בחיים שלי, להכניס אותך לתוך החיים שלי. החיים שלי, אני אומר, לא רק לגור בצורה משותפת, אלא בכל רגע ורגע, בסדר היום, ומה אכלנו, מה שתינו. זה לא פרקטי, זה לא תועלתני, זה קשר, זה יחסים, ולכן זה אהבה. ולכן האהבה תלויה בפרטים, בהתבוננות, בהכרת החולשות שלי, בהכרת החוזקות, במה שיש לי לתת. אני, אני, אני רואה את הדמות מולי, ואני מדגיש את החוזקות, ואני מתאהב בחוזקות, לא בגלל שהוא הכי טוב, או שהיא הכי טובה, או הכי יפה, בגלל שהיא שלי, בגלל שביחד קיבלנו החלטה לעורר פה חיים מלאה אהבה, וזו תודעה אחרת לגמרי. נקודה שביעית, אהבה מתוקנת, אהבה לא מתוקנת יש רק רגש אחד דומיננטית, אני אוהב, אני רוצה לדבק, אני רוצה לדבק מוכן לשרוף הכל, אני אוהב. אהבה מתוקנת, יש בה גילוי של כמה רגשות בו זמנית, או יותר נכון של אהבה ויראה בו זמנית. מה זה אומר בפועל? מה, נשאל את זה מכיוון אחר. מה יותר חשוב מאהבה, אומר אדמו"ר הזקן בפרק מ"א? מה שיותר חשוב מאהבה, זה היכולת שלי לגלות בתוכי את כוח היראה. מה זה כוח העירה? כוח העירה זה הכוח שלי לכבד, להקשיב, לסגת לאחור. זה מתחבר לכל מה שאמרנו עד עכשיו, ולמה? כי בלי יראה, בלי לסגת, אני לא מקשיב, אני לא, אני לא רואה אותה. רק כשיש בי את כוח היראה, אני יכול לאהוב באמת, כי אני אוהב באמת אותה, כי בלי יראה, אני לא יכול לגלות אותה, לא יכול להכיר אותה. לא יודע בכלל מי, אז ראיתי את דמות והתאהבתי בה, נו no, באמת, כל האהבה שלך זה סביב עצמך, זה לא באמת אהבה, זה יצר שהתלבש בי עם צרכים, לא להיות לבד וכולי וכולי וכולי, וכו אבל לא באמת כוח אהבה אמיתי, מתוקן. סליחה. ולכן, יותר חשוב מאהבה, זה להיות מסוגל לגלות את היראה. ויראה בדרגה הגבוהה שלה זה הרצון להיות אחד. ירש בה. כבוד, לא כבוד מצד זה של אני מכבד אותך על שום דבר, מכבד במובן של אני מפנה לך מקום, נותן לך לצמוח, נותן, רוצה לראות אותך, רוצה לראות את הפעילות שלך, רוצה רגע להקשיב, רוצה לא להיות במרכז, רוצה רגע להתעיין. כשיש יראה, לאחר מכן תתגלה האהבה. כי נסוגתי לאחור, נתתי למישהו לצמוח, להתרחב. ואז יכלתי לראות את המאפיינים שלו. אני השתלטתי, הוא נסוג לאחור. נקודה שמינית, אהבה, איך היא מתעוררת? מה המכניזם של אהבה? זה לא רק התבוננות. אמרנו מקודם, התבוננות והכרת האישיות של בן הזוג. זה לא רק זה. זה אני שואל את עצמי, כדי שאהבה תתעורר, איך המאפיינים שלה נוגעים לי, או שלו. זאת אומרת, איך מה שאני רואה, מה שטוב לי בבית, קשור לחיים שלי. רגש, בעצם המציאות שלו, חייב להיות בו איזה משהו של אני. ולכן כדי לאהוב באמת, אני צריך לשאול את עצמי, רגע, איך זה קשור אליי? איך זה טוב לי? אני, אני רואה את המאפיינים, איך זה, איך זה שייך לעולמי? יש אהבה גבוהה שאני לא שואל את השאלה הזאת, שהיא מתעוררת מאליה. זה אהבה מתנת חינם, זה אהבה מאוד גבוהה. אנחנו מדברים על אהבה אמיתית, יומיומית. וכדי, נוריד את זה לפרטים רגע. כדי באמת להתקשר עם בית הזוג ולאהוב אותה, אז כשהיא הולכת לעבודה ושותה את הקפה באיזה בית קפה, ו אז, אז אני רוצה לדעת את הפרטים ורוצה להתקשר אליהם איכשהו. איך, אה, גם אני הייתי שם פעם, או נכון, יש שם איזה הקפוצ'ינו טוב. פרטים שוליים, מי מדבר עליהם בכלל? כן מדברים עליהם. למה מדברים עליהם? כדי שיהיה לי נגיעה כלשהי בדבר, שייכות. מה, אה, דיברת על חברה שלך? רגע, ראיתי אותה, שמעתי עליה. רגע, אני יודע, מה זה מעניין? כשמשהו שייך אליי, אז יש לי התעוררות של כוח הדעת בנפש. כוח הדעת בנפש הוא המוליד של המידות. כוח הדעת בנפש הוא סוג של שכל שקיים אצלנו, שיוצר הרגשה והתקשרות, ולכן הוא כל כך חשוב. האדם ידע את חווה, התקשר אליה. מה זאת אומרת התקשר אליה? שאל, איך החיים שלנו המשותפים יהיו ביחד? אני כאן. זאת אומרת, לא סתם אהבה מעוררת איזה ישות, כי, כי, כי אני חייב להיות כאן, חייב להיווצר פה משהו, חייב להיות תקשורת, חייב, אני חייב להיות חלק מהעניין הזה, אם אני לא חלק מהעניין הזה לא תהיה אהבה. וכפשוטו, רואים כשמישהו לא שייך למקום, הבית לא נוגע אליו, הוא מזניח את הדברים, זה, זה לא שייך לעולמו. סדר הזמנים של בן או בת הזוג שלו לא נוגע לחיים שלו. אהבה, שם יש מנורה אדומה שאומרת שאהבה הולכת ופוחתת, והיא לא תחזיק לאורך זמן, ולמה? כי כוח הדעת שלו או שלה לא נתונים בתוך אהבה. נקודה תשיעית, זה מתקדם לאט לאט, יש אין ספור סוגי אהבה. שבאים לידי ביטוי בצורות שונות. הבדיחה הידועה זה, אם אתה אוהב דגים, למה אתה אוכל אותם? יש סוגים שונים של אהבה. בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על אהבה, בדעה הרווחת מדברים על אהבה כרגש ששוגה בי, שתופס אותי, שעוזק אותי, שמאיר אותי, ש... האמת היא שאהבה אמיתית זו רגש, ואל תזלזלו בזה. הרבה פעמים אנשים מחפשים את הבעירה. אהבה אמיתית היא אהבה שפשוט... טוב לי ביחד, שאני לא רוצה לוותר על המקום הזה, זה אהבה שיודעת להתקלל, זה אהבה נעימה כזאת. ואנשים הרבה פעמים חושבים שזה שימום להפך, זו אהבה אמיתית. לפעמים צריך לזרוק לה, להקריב, לזרוק לה קצת אה, קורבנות, <laughs> מה זאת אומרת? להקריב משהו, לשרוף דברים, לעורר אותה, כדי שתהיה, שיהיה יותר ווליום לעוצמת אהבה מאשר מידות אחרות. אבל אהבה טובה זה, נעים לי להיות איתך ביחד, טוב לנו. זה כאילו, בואי ביחד, אנחנו הופכים להיות אחד. או אם אני אנסח את זה בצורה טובה יותר, אני אשים ככה שתי, שתי קצוות. קוטב אחד זה, אני אוהב. אחי, אתה ילד בן 16 מתלהב, שמואב בעצמך. אתה לא אוהב אף אחת. הקוטב השני, או להפך, בשני בני הזוג. הקוטב השני זה דבקות. דבקות אנחנו כל כך אחד, שאני לא צריך לחשוב איזה רגש שירחיק אותי ממך כדי לקרב אותי ממך. אנחנו אחד. אני, אני, כאילו, הדבקות הזאת יוצרת, היא, היא סוג של התקשרות ברמה מאוד גבוהה שהופכת אותנו לקשר שהוא בלתי נפרד. ואנחנו, ו, ו, וזה נעים לי להיות במקום הזה, כי שום דבר חוץ, שום מחשבת חוץ לא מפריע לנו באמצע. ולכן תחפשו את האהבה הזאת, אהבה שמתקללת, אהבה עדינה, שמחברת, היא עושה את החיים גם מרגשים וגם הרבה יותר נעימים. וגם יש לי בת זוג שאני אוהב אותה, וזה לא הכל סביב עצמי. נקודה אמא, עשירית, מבחן, לאיך אני יודע אם יש פה אהבה, ריחוק. מתרחקים קצת. ואז כשאני מתרחק, אם אני מרגיש רצון גדול להתחבר חזרה ולהידבק ולהתקרב, וזה גם עצה לפני שידוכים שהרבי מלובביץ' היה נותן, להתרחק קצת. אם אני רוצה להתקרב פה חזרה, זאת אומרת שיש כאן אהבה. אם לא, זה אומר, זה עוד נורה אדומה, אם יצאתם לשבוע, שבועיים, חודש מילואים ולא כל יום השתוקקתם לחזור הביתה מתוך אהבה, טוב, נו אחרי היום הראשון, לא... שנחתם בצבא, אני יודע כמה זה מנוחת חופשה המילואים, לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל אם אחרי לא, הש... לא השתוקקתם ממש, צריך לעבוד על אהבה, צריך לעורר אותה, צריך לעורר חזרה את הרצון להידבק ולהיות ביחד. נקודה <אם> -11>, 11, 11, מה הנקודה 11? <אם> -11> אהבה, כשמישהו לא בריא בנפשו, קשה לו מאוד לעבוד. זאת אומרת, אהבה קשורה בהשפעה. אהבה זה כוח ההשפעה כי הרצון לתת. וכשאני חלש באמון שלי, בעצמי, כשאני לא יודע מה יש לי לתת, כשאני לא מאמין במה שיש לי לתת, בדרך כלל לא מתפתחת פה אהבה, אלא מתפתחת פה תלות. אני תלותי בבן הזוג. אין לי באמת כוח לאהוב, אין לי באמת כוח לתת. אני רוצה שייתנו לי. זה מוטיבציה של יניקה, ואהבה אמיתית קשורה בהשפעה. קשורה בנתינה, ואם אני לא מגלה פה את הרצון לתת, כי אני לא מאמין בעצמי באופן כללי בחיים, ואני בנקודה עכשיו שלא מאמין במה שיש לי לתת, קשה לי מאוד גם לאהוב. מה העצה פה? אהבה דורשת שהאדם יעבוד על עצמו. יהיה לו זמן להתפתח בעצמו, להאמין במסר שלו, להאמין בהשפעה שלו. אהבה היא כוח השפעה, מה אתה משפיע על העולם? זאת אומרת, אם אני לא מאמין בעצמי ויש לי קצת התמודדות קשה, קשה לי יותר. לגלות את כוח האהבה במציאות, קשה לי יותר. ולכן צריך לעבוד על עצמנו, לא להיות תלותי בקשר, לא להיות במקום של אני רק יונק, להיות במקום של אני בא להשפיע, בא לתת. ונקודה האחרונה שלנו, אהבה היא רגש. רגש לא מוגבל, לא בזמן, לא בחיים, לא במקומות. אהבה חוצה גבולות, אדם נפטר עדיין אפשר לאהוב אותו, אהבה חוצה זמנים. ולכן אין גיל לאהבה. בכל גיל, אדם שרוצה חיים מלאי תשוקה, מלאי התעוררות, מלאי קרבה, צריך ללמד את עצמו לאהוב. זה אומר, העצה האחרונה היא לא להתייאש אף פעם מהאהבה. אף פעם לא להגיד, טוב, נגמר אהבה ויאללה, בוא נעביר את החיים, אנחנו ב-50, בוא נחכה לגיל 85. לא. לעבוד עליה, להתבונן בה, ללמוד את המאוד היבטים. הרחבנו היום הרבה יותר מכרגיל. להתבונן בה, לראות אותה מעוד היבטים. מי שרוצה, יש לנו לא מעט סרטונים שעוסקים בזוויות שונות, מרחיבים את הנקודות, חלק מהנקודות שדיברנו עליהן, מרחיבים לעומק את הנקודות הללו, נקודות אחרות, עוד היבטים של אהבה. הלימוד אודות אהבה מעורר את האהבה לא סתם אהבה מופיעה עשרות אלפי פעמים, אני לא מגזים, בספרות החסידות והקבלה, כי היא כוח כל כך משמעותי בנפש. אז האם אהבה חוצה חיים, חוצה גבולות ואין לה גיל? בואו נלך. לעבוד, על האהבה, לא אני המצאתי את זה, לא להתייאש מאהבה. שיהיה לנו אה, הצלחה בחיים מלא אהבה, בזוגיות מלאת אהבה, והאהבה הזאת שבתוך הזוגיות מתפשטת ומתגלה בעוד היבטים בחיים ובעוד מערכות יחסים, ואחרי זה היא גם, כשזוג לא אוהב, קשה לו לגלות אהבה אמיתית כלפי חוץ, בעבודה, אפילו בהורות. זוגיות אוהבת, היא הרבה יותר קל לעבוד על ההורות, כי, כי ממילא כבר ההורות, המשפחתיות היא יותר טובה כשהזוגיות אוהבת. אהבה לבד אינה מספיקה אמרנו, היא צריכה עוד כוחות, אבל זו אהבה מתוקנת. אז בהצלחה לכולנו עם אהבה מזכירית, בוננות יומית, מעלים בכל יום סרטון, בדרך כלל 10 עד 20 דקות. תירשמו לערוץ כדי לקבל עדכון על הסרטונים, אפשר גם בוואטסאפ לקבל עדכונים על כל סרטון שעולה ועל פעילות שונה. לפרוץ את גבולות האישיות, אל תשכחו בחנויות הספרים, כבר מחלקים בכל החנויות, תיכנסו לחנות הקרובה ותבקשו את הספר וזה אני אשמח מאוד, נשמח מאוד אם תשתפו בחוויות קריאה וכולי, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.